לנו, לא ניתן מנוחה, לא לראש הממשלה, לא לשר האוצר, לא לשדולת הגמלאים בכנסת. כולם רוצים להיות מנהיגים. המנהיגים צריכים להתחייב לגמלאים. בשביל זה אנחנו כאן. עכשיו יצאנו לרחוב באמת, כי קנו כל הקיצים. המצב יותר גרוע. הגזרות האלה החדשות, עם הארנונה ועם המיסים, וכל הגזרות, מה שלפיד עשה, זה רק לציבור הגמלאים שמוריד אותם באמת מתחת לקו העוני. זה הקבוצה הכי חלשה, הכי קל להנחית על הגמלאים, הכי קל. אני אסיר ציון ב-55, פלמח, בעזה, 46-7, הורדת מעפילים, גיוס לצה"ל בינואר 48, מספר צבאי 4478, 32 שנה לצה"ל. עכשיו אני מלא מחלות. ניסיתי פעמיים להתאבד ואושפזתי, לא הלך לי. עכשיו אני בן 85, כנראה ייקחו לי את המטפלת ויצטרך לעשות ספונג'ה, כאשר אני מתגלגל אחרי שני אירועים, לב ומוח. זה המצב שיגיעו אליו בעוד חודשיים. משהו צריך להיעשות פה. זה לא יכול להיות. הולכים לבטל את חוק הסיעוד. אני 25 שנה הייתי אחראית על נושא חוק הסיעוד. אבוי למדינה שלנו אם זה יקרה. אני מקווה מאוד שההפגנה הזאת יהיה לה פה וכוח וכל מה שצריך כדי לייצג את הגמלאים בכבוד. גזרות קשות מאוד, אכזריות מאוד. לא סביר להטיל על ציבור הקשישים כאלו גזרות. גזרות שהוא לא יוכל לעמוד בהן. גם מקצצים בצורה דרמטית את השירותים של הקשישים הסיעודיים, מעלים את דמי הקבורה. המע"מ פוגע בהם במידה לא מידתית. זה דברים שצריך לטפל בהם, ואנחנו נלחמים בזה גם ברחובות וגם במסדרונות. הגזירה שאין ספק שתקבע בקשישים במידה חמורה זה הגזירה של המע"מ. המע"מ, הקשישים צורכים יותר תרופות, יותר מזון מהכנסה שהיא לא גדולה במיוחד, ולכן הפגיעה בהם תהיה לא מידתית, בערך 6.5-7% מההכנסה שלהם, שהיא לא הכנסה גבוהה, אתה מתאר לעצמך. כבר היום בערך 20% מהקשישים הם מתחת לקו העוני. תוסיף לזה את מה שאמר אתמול הביטוח הלאומי, שעוד 90,000 איש הולכים להצטרף למעגל הזה, ביניהם הרבה מאוד קשישים. אז מה מציע להם שר האוצר? ללכת להתגייס? מציע להם אולי לצאת לשוק העבודה? זה דברים שהם לא סבירים. את האנשים האלה צריך להניח להם. האנשים שמבקשים בחלק האחרון של חייהם לחיות ברווחה מסוימת, ועם זה צריך להבין ולהפנים. אם שר האוצר שואל איפה הכסף, שילך לחפש אותו במקומות אחרים, בסעיפי ההתנחלויות, בסעיפי חוק עידוד השקעות הון. יש עשרות אלפי סעיפים בתקציב המדינה, אני בטוח שעל הכסף של הקשישים אפשר לוותר הפעם. אני לא מבין את יאיר לפיד, ואני לא מבין את ביבי נתניהו, למה הם מטילים גזרות כאלה? הרי מה שקרה עם יאיר לפיד, הוא לקח את תוכנית האוצר, שהייתה 3 חודשים לפני הבחירות, והכניס אותה לאישור לממשלה. אז אני מבקש מיאיר לפיד, תזרוק את כל הגזרות שלך לפח, תבנה מחדש את התקציב, תטיל מס גבוה יותר על האנשים שיש להם, ותעזוב את הקשישים, החולים וכל אלה שאין להם. תודה רבה. לא, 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 לא,